אתם רגילים לשמוע אותם לאורך כל היום. מחשבת מסלול מחדש. נהיית פרסה. נסיעה טובה. מתקרבים להגעה ליעד. הבוקר, אתם גם תכירו את הקולות מאחורי ה-GPS. השותפות הזאת, מסתבר, גם נמשכת בחיים הפרטיים. שולי ומשה דיין, זוג בעבודה ובחיים, יהיו כאן. כן, מסתבר, הם זמרים, הם זוג, אלה הקולות מאחורי ה-GPS. זה, אבל בגלל הזוג הזה שיושב כאן, נסלח למצוא את הדרך בפעם האחרונה שהייתם בסדר פסח, למשל, אצל הדודה בצפון, והתרגזת אליהם כשתהייתם בדרך, באמצע המדבר, בלי שום אפשרות לבצע פניית פרסה חוקית. האנשים מאחורי הקולות של מכשירי ה-GPS שלכם נמצאים איתנו באולפן, ויש לנו הפתעה, הם גם נשואים וגם מוצאים אלבום חדש. וגם, קוראים לו אחד מהם לפחות, משה דיין. משה דיין, זה לא בדיחה. הוא מנווט אתכם. שגר ברחוב מות הגור. זה אמיתי לחלוטין. ורעייתו שולי דיין. שולי דיין. שלום שלום, איך הגעתם לפרנסה הנחשקת הזאת? זה לא פרנסה קודם כל, זה היה פשוט באופן מאוד מקרי. אנחנו הופענו באחת ההופעות אצל אחד ממפתחי מערכת הדסטינות, או ה-GPS, לפני בערך כשנתיים, שנתיים וחצי. בסיום ההופעה היה נוכח באירוע אחד מזה שאחראי על קבצי הקול, בעצם שמפתח בו. הוא שמע אותך במקרה, מדבר עם שולי, ואמרת לה, שולי, צריכה לנסוע ישר. ממש לא. רגע, אבל אני לא בטוח, זה אתה. תגיד רגע, ימינה אחרי ה... פני ימינה. אה? מחשב מסלול מחדש. פני ימינה, בעוד 200 מטר. ואז שולי, מה לעשות? התכונן להגעה ליעד בעוד 200 מטרים. את אומרת את זה בכזאת דרמטיות שאני נכנס ללחץ. זה בדיוק הבעיה שלי עם ה-GPS. אני... עוד 200 מטר, איך אני יודע שם פה 200 מטר? איך שזה יהיה ברור שלא יצפו עליי ויגידו, אתה רואה, זה לא נכון. את האמת, הבעיה תמיד מתחילה, בדרך כלל בחול. בחול המפות, הרי המערכת עצמה היא כלל עולמית. זאת אומרת, מי שנוסע עם מחשב הקפה יד שלו יכול להתקין את התוכנה, ואנחנו, הקולות שלנו בעברית. עכשיו, קרה לנו שהיינו לפני שנה וחצי באיטליה, ואנחנו נוסעים, ומערכת כמובן מנווטת אותנו. ובדרך כלל באירופה הכבישים משתנים ממש מרגע לרגע, והמערכת, הגענו לכביש ללא מוצא, אז כבר לא כעסתי על המערכת, על שולי. יש עוד להביא, אז כבר. אז איך מקליטים בכלל דבר כזה? קודם כל, זה בסביבות 47 קבצים ששולחים, שלחו לנו אותם. בנפרד, קובץ קובץ. יש ניואנסים כאלה בכל. שצריך להגיד, ימינה, שמאלה, ישר, מערכת... הרי המערכת היא מחברת את כל הקבצים, זאת אומרת, את הקבצים, אז אתה מקליט. הנה, אנחנו שומעים. אין קליטת לוויינים. טוב, עכשיו פעם ראשונה שאתה תשמע את זה, ותוכל לקשר את הכל לפנים. אתה מבין, אתה ניסה באוטו, ותשמע את שולי. כן. נסיעה טובה. את האמת בבית לפעמים היא אומרת לי, משה, פני ימין. אבל תראה, היא לא אומרת, תשמע. חמישה שעה. מה שלא הקלטתם זה, אוי, יש לך פאנצ'ר. לא, זה לא. זה לא, אין בהקלטות. עוד קוראים לכם מדי פעם לעשות דברים חדשים? כרגע לא, אבל קראנו עקב זה איזושהי מערכת באינטרנט, גם איזושהי תוכנה מסוימת שביקשו ממני באופן אישי לקריין, וזה היה נאמבר 1, נאמבר 2, כל מיני. ובכלל, הגעתם לזה כי פשוט הוא שמע אתכם שרים? לא, הוא התקשר פשוט, ושאל אותי אם יש איזה אולפן הקלטות שמקליט, ואנחנו כקרייני GPS פשוט, ושנים עושים את זה, אז אמרתי לו, בוודאי, בוא, שלחנו סקיצה, וזה עבר. לא עשיתם לפני זה, כלום? לא, ממש לא, אנחנו שרים, אנחנו שרים המון שנים. תחמנתם וזכיתם ב... לא, לא תחמנתם, פשוט למה לא? אפשר לעשות הרבה דברים, אם יש לך את הכל. אז עוד מעט, כששמענו אתכם אומרים ימין השמאלה, עוד מעט נשמע אתכם גם שרים, כמו שהתחילה הקריירה שלכם, של ה-GPS, והוצאתם דיסק, שולי ומשה דיין, שיר בשניים, שירים מוכרים. יש שיר אחד מקורי ששולי כתבה. שאני כתבתי. את המילים, ואבי דיין, אחי היקר, הלחין. ושאר השירים זה 9 קאברים בעיבודים חדשים. שבעצם חלק מהם הם כמחווה ל-60 שנה עכשיו שחוגגת המדינה. מה נשמע אותם מיד? אנחנו נשמע את האהבה שלי, לא אהבה שלו. אשר קצבי לסיום תוכנית הבוקר הנפלאה שלכם. נהדר. בכיף. אז עוד מעט נשמע את שולי ומשה דיין. תודה. תודה. וגם דיין. הנה הם מסיימים את התוכנית שלנו. אמרת שהחיוך שלא מביא לך את האוויר, ואם את בצרה, אז הוא תמיד מקשיב. ולמה רק איתי יוצא לריב? כי הוא אחד כזה שזבוב לא יעליב. והוא אוהב אותך, אמרת לי למה לא. אבל האהבה שלי היא לא אהבה שלו, לא, לא. זוכרת בית קפה קטן ברחוב ההוא הרי, שתינו יין אדום, אדום אבל זורם. סגרתי את בעות
על ירחם ואת נתת מבט כזה גבוה ומחנך אמרת לי אפלטון אמרת לי למה לא אבל האהבה שלי היא לא האהבה שלו לא ביום הדין על הכיסא אני עומד ושם והם כבר מיתקים לי את החבל הצבא והם אומרים אל תה בתקווה